היי לכל המדריכות פילאטיס. היום אני רוצה לתת לכם טיפ איך להשאיר את השיעורים שלכם בעוד תרגילים שהם לא תרגילים קלאסיים מהרפרטואר, אלא תרגילים שאולי אפילו אתן לא שמות לב שאתן עושות. זה תרגילי המעבר, התנועות בעצם שאנחנו עושות ואנחנו מורות למתאמנים ולמתאמנות שלנו לעבור ממנח ממנח או לתרגיל לתרגיל. בתוך הקטע הקטן הזה, קטע המעבר הזה, מסתתרים תרגילים. והרבה פעמים, אם אנחנו נשים לב, נוכל ככה לעבות את השיעור שלנו, בעיקר למתאמנים אגב שמתקשים בהמון מנחים, וכואב להם הברך, כואבת להם, וכואב להם הירך, כואבת להם, ואנחנו לא מצליחות למצוא להם תרגילים שיוכלו להתאים להם, להם, אז שם אנחנו נוכל להתעכב רגע על הקטע מעבר ולעשות ממנו תרגיל. עכשיו זה יכול להיות עם כל אביזר, אני לקחתי משקולות, אבל ברגע שתבינו את הקונספט, את ההיגיון שעומד מאחורי הדבר, תוכלו לעשות את זה עם כל אביזר. לדוגמה, אם אנחנו עובדות עם משקולות, ואנחנו רוצות לעשות לדוגמה ספיין טוויסט, בקרוס, לדוגמה. אז אנחנו יכולות, אם המשקולות כאן למטה, ואנחנו מבקשים מהם לקחת את המשקולות, ולשים רגע בקרוס, ואז אנחנו יוצאות לספיין טוויסט, אז אנחנו יכולות מהקטע המעבר הזה של רק לקחת משקולות ולשים בקרוס, לעשות מזה קטע מעבר, שנייה להניח, אפשר כמובן גם להחליף את הקרוסים, את ההצלבה הזאת, וזה כבר תרגיל בפני עצמו, של כפיפה של עמוד השדרה, רגע ללמד אותם שלוקחים חפץ מהרצפה, לאסוף את הבטן, לנשוף, לעשות כמה חזרות כאלה, ואז לצאת לתרגיל עצמו. אנחנו יכולות גם לדוגמה בשכיבה על הצד. אם אנחנו רוצות שהם ימקמו את המשקולת מאחורי הברך, נגיד המשקולות כאן לפנינו, אז תיקחו את המשקולת, זאת משקולת קלה, וזה יכולה להיות כמובן משקולת כבדה יותר. שימו רגע מאחורי הברך, תקרבו את העקב אל הישבן, מכאן אנחנו רוצות לצאת להרחקה, אבל רגע לפני רק לעשות כמה חזרות פה את ההתארגנות הזו, ומה שזה עושה, גם אנחנו עובדות עם היד ומחזיקים משקל, הם לומדים להניח את זה בשליטה, בלי לרחון עם הגב קדימה ואחורה, אז גם מחזקים פה את זוקפי הגב. גם אם אנחנו מסוגלים, המתאמנים, המתאמנות מסוגלים, להישאר כאן על האמה, אז אנחנו בינתיים מחזקים פה את כל החלק הזה של חגורת הכתפיים ואת המותן, אז זה התארגנות לתרגיל הזה. לדוגמה, מכאן אנחנו מבקשות מהם לשכב על הגב, כדי לעשות עוד עבודה של זרועות או ברידג'ינג, אז אנחנו יכולות לחזור כמה פעמים על ההתארגנות הזו. לעלות שנייה מהצד. כן, אנחנו נתמכות עם כפות הידיים. יש לנו גם פעולה פה של דחיסה של שורשי כף היד. יד אחורית פה עובדת. ולחזור חזרה, וכמובן לעשות את זה גם לצד השני. והנה תרגיל בפני עצמו. תרגיל תנועתי וטוב. אנחנו יכולות לקחת מכאן את המשקולות, ליישר את הידיים. ולפני שנעשה הרחקה וקירוב של הזרועות, אנחנו יכולות לבקש מהם רק את זה, את המעבר הזה, לקחת את המשקולות בשליטה, האגן עולה פה, אנחנו לוקחות, מתארגנות, מיישרות, ורגע מחזירות חזרה. כמובן, הכל גם לצד השני. אותו דבר בעמידת 6, אם אנחנו מתארגנות לתרגיל, אותו דבר אם אנחנו מתארגנות לתרגיל בעמידה, ושוב, אפשר עם כל אביזר. אז תשימו לב מהיום לקטעי מעבר הקטנים האלה, ואולי תוכלו לעשות מהם תרגילים חדשים. אם אתן רוצות עוד טיפים, אז תעקבו אחריי גם פה בסרטון הבא, וגם אתן יכולות להצטרף אליי לקבוצת וואטסאפ החינמית להשארת מדריכות, וניפגש בסרטון הבא. ביי.